ולעימות שלנו אל מול הרשות הפלסטינית. פעמים רבות יש טענה שמופנית נגדה שהיא מחנכת לטרור. תנועת הפתח ששולטת ברשות עוד מגדילה לעשות, ואתמול הנה היא עורכת ציור מיוחד לילדים, סוג של קייטנה, לא פחות מאשר בבית קברות לשהידים. איתנו אחיקם אימלפר, בכתב דסק הערבים. שלום אחיקם, אתה מביא לנו את הפרטים של האירוע הזוי הזה. שלום עידו, כן, אז בכפר ימון שבמחוז ג'נין מארגנת תנועת הנוער של הפתח פעילות לילדים, כמו שאמרת, בבית הקברות לשהידים שבכפר. באותה פעילות הם מטיפים לילדים לאחדות בין כל ארגוני הטרור. בואו נראה את הקטע. נקפו היום במקברת שוהדה אל-ימון. هذه البلد التي قدمت العديد من الشهداء والجرحى والأسرى هؤلاء الشهداء الذي اختلط دمهم في تراب فلسطين من كل عائلات البلد ومن كل فصائل البلد هذا العدو الغاشم المجرم عدو الاحتلال لا يفرق بين أحد منا ابن هذه العائلة أو ابن تلك العائلة أو ابن هذا الفصيل أو تلك الفصيل إذن هذا الحكي لازم يقول إنه إحنا لازم نتوحد على قلب رجل واحد على قلب فلسطيني واحد لازم نمشي على درب الشهداء هؤلاء الشهداء اللي ضحوا بأغلى ما يملكوا بأرواحهم ودمهم من أجل أن نتحرر نحن ومن أجل أن يحرروا مصر سيدنا محمد. כן, אלו הדברים אחיקם, איך אומרים, מסביר היטב לאותם ילדים רכים ותמימים את כל התורה. זה אתמול בכפר ימון, כאמור תנועת הפתח ששולטת ברשות. אנחנו נראה עכשיו חלק מהמשך הפעילות, ילדה מהכפר ימון שחיברה שיר למייסד הרשות ומייסד תנועת פתח, יאסר ערפאת. הנה. כן, ככה זה נשמע באותה פעילות לילדים בלב מדינת ישראל, בלב ארץ ישראל, אחיקם. אתה מביא לנו דברים בהחלט מדהימים, וזה כל כך כל כך חשוב להביא אותם. ליאור, בקצרה, המילה שלך. החשיפה של אחיקם אימלפר היא מדהימה ומזעזעת, ואני חושב צריך להראות את זה בכל ערוצי הטלוויזיה בעולם. בשעה שילדים יהודים יונקים מחלב אם את השאיפה לשלום, את הכמיהה לשלום, את החלום לשלום. אנחנו מתפללים בכל התפילות שלנו, עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ואת הילדים האלה מחנכים לשנאה, לוקחים אותם לבית קברות לשהידים, הופכים את השהידים לגיבורי התרבות שלהם, הופכים אותם להלל ולשבח את השהידים, כדי שהם יהיו הדוגמה שלהם, כדי שהם יבואו המודל החיקוי שלהם. נכון. והילדים האלה מגיל אפס, מחנכים אותם לשנאה. אין סיכוי להגיע לשלום עם עם כזה, נכון. שהוא מחנך את הילדים שלו לכזו שנאה. נכון. ולצערנו הרב, הרשות הפלסטינאית מחנכת לטרור, מממנת טרור, תומכת בטרור. לשמוע את אותו מדריך בקייטנה, איש חינוך, אומר להם, אלה הגיבורים שלנו ונלך בדרכם, זה מזעזע, ואני חושב שזו חשיפה שמגיע לך כל המילים הטובות. לגמרי, לגמרי כך, וזה הזמן להודות לך. אחיקם אימלפר, כתב דסק הערבים שלנו, תודה. תודה רבה לך על הדברים.